היום אנחנו לומדים פסחים דף צדי דרד, יש לנו הרבה הקדשות היום, הדף היום קדש על ידי שרה ברלוויץ לכבוד חמותה שרה טיב הבת דוד שלמה עליה שלום. בתחילת המחזור של הדף היומי בעלי ואני התחלנו ללמוד את הדף על מנת לעשות סיום מסכת ברכות ליורצייט שלה, אף אחד מאיתנו לא חשבנו שעדיין נלמד שנה אחרי. וגם לזכר שכנה בן יהודה ושרה ב-30 שלו, ועל ידי בצי מלמן, לכבוד, לזכר צבי מנחם מנדל בן שלמה וצ'רנה בלה, זכרונו לברכה, ליורצייט ה-37 שלו, אבי קיבל את כולם בסבר פנים יפות. אהבתו למשפחה, אופי הנעים שלו והכבוד שלו כלפי אחרים, ממשיכים לתת לי השראה בכל יום ויום. ועל ידי מונה פישבן, לכבוד, לזכר חלתה, לאה לויץ פישביין, זכרונה לברכה, ביורצייט הרביעי שלה. אור הנשמה שלה עדיין, סליחה, זה היורצייט ה-14 שלה, טעות. אור הנשמה שלה עדיין מהירה, הרוח שלה עדיין נמצאת תוך אלה שהתברכו להכיר ולאהוב אותה. ועל ידי תינלם, לרפואה שלמה, לרפקה חנה בת סבא לאה. אוקיי, עם זה אנחנו נתחיל את הדף שלנו. אנחנו נתחיל עם דברים גמרתיים, ואז נעבור לקטע שכל כולו על הקונסטלציות ועל השמיים ועל כל מיני דברים שאני כבר אגיד מראש, מאוד קשה להבין, לא רק בשבילי, גם למפרשים היה קשה להבין, גם מבחינת הקשר בין מה שהחכמים אומרים בעניינים האלו לבין המציאות, וגם ההבנה איך הם הבינו את העולם והכוכבים והמזלות, וזה קצת שונה ממה שאנחנו יודעים היום, למרות שלא בדיוק ברור מה הכוונה שלהם, אז לא, כן, יש כל מיני, זה מעלה כל מיני שאלות, אני אנסה לעשות כמיטב יכולתי להסביר את דברי הגמרא, אבל אני אגיד מראש זה לא פשוט. אוקיי, אז ככה, אנחנו היינו באמצע המשנה, כאילו עיסוק במשנה, לגבי מה זה דרך רחוקה, ראינו מן המודיעין ולחוץ, אוקיי, שזה לא ברור אם זה באמת מודיעין או לא. אוקיי, דווקא שאלתי את הבן שלי, הוא הלך פעם ממודיעין לירושלים, לא הגיע להר הבית, וכן, לפי הגמרא, כמה זמן זה לוקח מהמודיעין ולחוץ, אז אמרנו, בעצם זה חצי יום, כן? אז רק שנייה, כן, אם זה חצי יום, הוא אמר לי, כן, הוא אמר לי בערך לקח לו 9 שעות, והוא הלך באופן מהיר. אז לפי הגמרא, זה חצי יום, זה 6 שעות. אז זה לא בדיוק תואם את המציאות, שזה באמת מודיעין, אוקיי? אם ניקח את הניסוי שלי. אז ככה. אז לא, שוב, לא ברור איפה בדיוק זה מודיעין, ומה שאמר אולה, הוא אמר שזה 15 מילים, שזה הוא אמר מהלך יום אחד, כי שוב, מה אנחנו אמרנו? 10 פרסאות, שזה 40 מיל, כי בכל פרסה יש 4 מיל, ושוב, כל פרסה זה, כל מיל זה בערך קילומטר. לוקח, כן, מעלות השחר עד נצח חמה, אדם עולה 5 מיל, אז עוד 15 בחצי יום, עוד 15 בחצי יום השני, ועוד 5 בסוף היום משקיעה עד צאת הכוכבים. אוקיי, ואז ראינו מחלוקת. אני, כשלימדתי אתמול, היה לי קצת משהו לא היה ברור לי, ואז בדקתי, וכן, באמת זה מחלוקת בין המפרשים, שתי הלבטויות שלי, כשאולה אומר שזה כדי, כן, הוא אמר, בעצם יש מחלוקת בינו לרב יהודה, האם זה כדי שיכול להיכנס, שנייה, אני אשים את הדף בצ'אט, okay. יש להם מחלוקת בעצם, האם זה כל שאינו יכול להיכנס בשעת שחיטה, או כל שאינו יכול להיכנס בשעת אכילה. כאילו, אנחנו אומרים חצי יום, ממתי מודדים את החצי יום הזה, כן? האם זה מישהו שרחוק? אז הוא לא אומר, אם אלו יכול להיכנס בשעת שחיטה. אז יש ויכוח בין המפרשים, האם זה אומר, הוא צריך, אנחנו מודדים מהבוקר עד שעת שחיטה, הוא חייב להיות בתחילת שעת שחיטה בבית המקדש, או האם שעת שחיטה הכוונה שהוא לא יכול להגיע עד סוף היום, ואז זה בעצם אומר, הוא מעלה חצי יום בצהריים, כאילו כשמגיע חצות היום. אז יש ויכוח, האם אנחנו מדברים תחילת שעת שחיטה או סוף שעת שחיטה. ואז רב יהודה אומר, כל שאינו יכול להיכנס בשעת אכילה, אז זה לא אכפת לנו אם הוא לא יכול להגיע בשעת שחיטה, השאלה אם הוא יוכל להגיע בשעת אכילה, ואז זה מאוחר יותר, תוספות אומר, זה לא יכול להיות כל כך
מאוחר יותר, בגלל עניין של תחום שבת וכאלה, ולכן הוא בעצם אומר, כנראה מדובר בהבדל קטן ולא בהבדל גדול, זה לא שהוא רחוק, שלא יכול, כאילו שאולי יכול להגיע עד חצות או משהו. לא מדברים על זה, כי יש בעיה של תחום. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. אז עכשיו רבא אמר, אוקיי, בערך שש שורות מלמטה, אמר לרבא לאולה, לדידך קשה ולרב יהודה קשה. לשניכם קשה, למה? לדידך קשה דאמר את כל שאינו יכול להיכנס בשעת שחיטה. מה הוא בעצם אומר? הזמן החשוב העקרוני זה זמן שחיטה. עכשיו, כן? אם אתה יכול להגיע לאכול, זה לא אכפת לנו עדה. אתה עדיין פטור, כי לא הגעת בשעת שחיטה. אבל את משרת, זה אינו יכול להיכנס בשעת שחיטה. וכאמרת, זורקים, שוחטים וזורקים את משרת. אתה בעצמך אמרת שזורקים, שוחטים וזורקים את משרת. אם כן, זה אומר, חשוב לך, לא חשוב לך שמישהו יוכל להיכנס למקדש בשעת שחיטה, חשוב לך שעת אכילה. אז איך אתה, כן, שני הדברים האלו לא מסתדרים. ולרב יהודה שאומר שעת אכילה, הוא דווקא יש לו גישה אחרת לגבי שוחטים וזורקים, וזה גם לא טועה. דאמר, כל שאינו יכול להיכנס בשעת אכילה, כאילו כאן בדרך רחוקה, מה חשוב, לא אכפת לנו שהוא לא יכול להגיע ביום. אם הוא יוכל להגיע בלילה, הרי הוא לא בדרך רחוקה. ואת משרת, אתה יכול להיכנס בשעת אכילה, הרי את משרת, הוא יוכל לטבול ולהגיע בשעת אכילה, רק לא בשעת שחיטה, כי שעת שחיטה יוצא ביום והוא תמה ביום. ומה אמרת הרב יהודה במקום אחר? וכאמר, אין שוחטים וזורקינות משרת, אתה לא מאפשר. אז איך הדברים מסתדרים? אז שוב, כל אחד עושה כאילו סוויץ', כן? כל אחד תואם שיטה אחרת. אז מה יגיד? אמר לי. הוא לא אומר לו, לא לדידי קשה ולא לרב יהודה קשה. אני אסביר את שתי הקושיות. איך? לדידי לא קשה, דרך רחוקה לטהור ואין דרך רחוקה לטמא. הפטור של דרך רחוקה זה פטור למי שטהור. זה לא פטור למי שטמא. כלומר, יש, במילים אחרות, יש קריטריונים אחרים לטומאה וקריטריונים אחרים לדרך רחוקה. זה שני דברים נפרדים. כשמדובר בדרך רחוקה, חשוב לנו שיגיעו בזמן, כן, שהם יהיו שם בשחיטה, כי הם לא טמאים, זה לא שיש איזשהו טומאה עליהם ולא יוכלו להגיע למקדש, הם כן יכולים. אז כל השאלה, אם יוכל להגיע בזמן כדי להיות בשחיטה או לא. הטמא זה משהו אחר, בגלל שכרגע הוא טמא, והוא לא יוכל להיכנס למקדש. אם באמת הוא יהיה בסדר בלילה, אז מאפשרים לו להיות חלק. אז הוא אומר, זה בעצם שני דברים נפרדים. וכנל הוא יגיד לפי רב יהודה, ולרב יהודה לא קשה, לסיבות אחרות, אבל בעיקרון, היגיון אותו דבר. לשניהם, זה שני דברים נפרדים, אוקיי? הם שונים. למרות שהם מוזכרים יחד בפסוק, אבל הטיפול בהם הם שונים. הם שונים. תמי שרץ, רחמן הדחי, הרי בתמי שרץ, הפסוק ספציפית אמרה, אתם לא יכולים לעשות קורבן פסח. איך אנחנו יודעים? הרי דיברו על תמי לנפש, לא תמי שרץ. אבל הוא לומד את זה מהפסוק, דכתיב, איש איש כי יהיה טמא לנפש. מי לא עסקינה, ועכשיו זוכרים מה אמרנו לגבי הדבר הזה? שחל שביעי שלא להיות בערב פסח, ואפילו הכי אמר רחמן על ידחי. הרי בפסוק הזה מה אמרו? כן, מי שהיה טמא לנפש בא ושאל, באו ושאלו את משה מה לעשות, ואנחנו קבענו שזה אפילו אם, כן, שבעצם המקרה אנחנו מניחים שזה היה מקרה שהם היו ביום השביעי שלהם לטהרתם, ואם כן, הם בדיוק כמו תמי שרץ. באותו יום הם כבר טבול יום, הם כבר בעצם יכולים להגיע בלילה למקדש, ולא מאפשרים להם בכל אופן, דחו אותם לפסח שני. ולכן, תמי שרץ בדיוק שווה למקרה הזה. ואם כן, הוא אומר, יש לימוד מסוים לגבי תמי שרץ שלא מאפשרים שחיטה וזריקה עליו. אבל, דרך רחוקה לא כתוב כזה דבר. ואם כן, אפשר להגיד שאם היית בדרך רחוקה ויכול להגיע בלילה, אין לך פטור, אוקיי? כך הוא קובע. תנו רבנן. כאן יש השאלה הקלאסית, שבעצם, אוקיי, אנחנו מניחים, עד עכשיו כמה המרחק מדדנו לפי הליכה, אוקיי? עכשיו, אם אומרים, תנו רבנן, היה עומד חוץ למודיעין, אוקיי? את יותר רחוקה ממודיעין. ויכול להיכנס בסוסים ובפרדים, אבל יש לך משהו מהיר, כן, יש לך מטוס, כן, את יכולה להגיע ממש במהרה.
יכול יהיה חייב, אולי, אולי זה לא דרך רחוקה, כן? תלמוד לומר, הוא בדרך לא היה, והיה, הלא, היה בדרך. מה אומרי? בדרך לא היה, זאת אומרת, כן, הם לא היו בדרך בתוך האזור איפה שקבענו. והוא לא היה, הוא היה מחוץ לזה, אז לא משנה שטכנית את יכולה להגיע, זה לא משנה לנו. אנחנו קבענו מן המודיעים, לא משנה אם יש לך דרך הכי מהיר להגיע, זה לא נחשב. Okay, בעלי סיפר לי אתמול שיש יש הלכה למעשה מעניין שיוצא מזה, בעניין אחר לגמרי. Okay? אם מישהו, זה קורה הרבה, שיש משפחה שיושבת שבעה בחול, ויש משפחה כאילו שיש פיצול, בעצם מביאים את הגופה לארץ, בוא נגיד, והמשפחה בחול מתחילה לשבת שבעה ברגע שהגופה יוצא מהרשות שלהם. אבל המשפחה כאן בארץ רק מתחיל לשבת שבעה אחרי הלוויה כאן. אוקיי? אז יש, בעצם המשפחה יושבת שבעה בזמנים שונים. ויש עניין שמי שבעצם במצב הזה, שיושב בארץ והמשפחה יושבת שבעה, אז הוא, השאלה האם הוא הולך כפי המשפחה שלו, או כפי מתי שהוא מתחיל, כן, מתי סופרים. אז בעצם יש מחלוקת בעניין הזה, האם אנחנו אומרים, כן, יש עניין שאם הם במרחק של יום נסיעה, אז הוא הולך כפי מי שבארץ, הולך לפי העניין, כאילו הספירה שלו, ולא כפי המשפחה. אם זה פחות מיום, אז הוא הולך לפי המשפחה. אז כאן, מה זה מהלך יום? האם אנחנו אומרים מהלך יום ברגל, בחמור או במטוס? כן? אז זה באמת נפקא מינה לדברים שכאלה. בואו נמשיך הלאה. אז בעצם קובעים זה לא חשוב, לא משנה לנו. אוקיי? אנחנו הולכים לפי המקום שקבענו. מה אם זה בדיוק ההפך? היה עומד לפנים מן המודיעין, הוא יותר קרוב, אבל אין יכול להיכנס מפני גמלים וקרנות המעקבות אותו. יש עומס תנועה, והוא לא יכול להגיע בזמן. האם זה דרך רחוקה? כי טכנית הוא בתוך האזור. יכול לא יהיה חייב, אולי הוא לא חייב, כי כן, אומרים, כן, היה עומס תנועה להגיע לירושלים, לא יכולתי להגיע בזמן. תמוד לומר, הוא בדרך לא היה, והרי לא היה בדרך. כן, אז שוב, מה אומרים? לא, בדרך לא היה, זאת אומרת, כן, רק אם הוא לא היה, כן, בתחום, אבל הוא כן היה בתחום, ולכן בעצם, כן, אנחנו אומרים, הבן אדם הזה לא פטור מקורבן פסח. אוקיי, אז בסופו של דבר קובעים בשני המקרים, כפי התחום שמדדנו כבר. אוקיי, מתחילים, נשימה עמוקה, ונתחיל את כל החלק של של הכוכבים וכולי, וכל מיני דברים שקצת קשה להבנה. אמר רבא, שיטה אלפי פרסה הווה אלמה. אם כבר דיברנו על פרסאות ומהלך בן אדם ביום, מה הגודל של העולם? אוקיי, וכנראה הם חשבו שהעולם שטוח, וצריך להבין ככה. אז הוא אומר, מצד אחד לצד השני זה 6,000 פרסאות. וסומך דירקיה אלפה פרסה. אוקיי, עכשיו אנחנו מניחים, כאן, okay, אם העולם שטוח, השמש עובר מצד אחד של העולם לצד השני משך היום, ואז יש בעצם, יש כזה אזור שהוא עווה, שהשמש צריך בסוף היום נכנס לתוך הרקיע בעצם, כאילו לחלק הזה העווה, כמה זמן לוקח לו, הם מניחים, משקיעה עד צאת הכוכבים, ומעלות השחר עד נצח חמה בבוקר, שבעצם השמש, אוקיי, מניחו, אז בואו נגיד, השמש עבר בקו ישיר, הגיע עכשיו לסוף העולם, יש כזה חלק עווה, שהשמש נכנס לתוך החלק הזה, אוקיי, וזה מה שנקרא סומכא דרקיא, אוקיי, נכנס לתוך החלק הזה כדי להגיע לרקיא, ששם יהיה במשך הלילה, לוקח מהזמן, כן, זה הזמן בין השמשות בעצם. עכשיו, יוצא משם, בעצם כנראה עובר מחוץ, כן, איפה שזה הרקיע, כן, אפשר לראות את זה, יש תמונות גם בקורן, שזה בעצם קשת, עובר בחלק הזה מאחורי העולם, כאילו נסתר מהעולם משך הלילה, ובבוקר שוב נכנס לתוך הסומכא דרקיע, נכנס לתוך העולם דרך העובי הזה, ונכנס לעולם ושוב עובר דרך העולם. אוקיי? אז ככה, מה היחס בין
הסומכה דרקיה לעולם בכלל, זה אחד על שש, לפי רבא, כי הוא אומר ככה, השש אלפי פרסאות הבו אלמה, וסומכה דרקיה אלפה פרסא. אוקיי? אחד הגמרא ואחד הסברה. אחד זה גמרא, זאת אומרת, יש לה מסורת לגבי הששת אלפים פרסאות, ואחד זה, זה סברה. אוקיי? ועכשיו נסביר את הסברה, שזה אחד על שש, בואו נסביר איך הגענו לזה, וזה קשור למה שלמדנו. סבר לה כי עד אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, הוא סבר כמו רבא בר חנה, שמע בשם רבי יוחנן, כמה מלך אדם בינוני ביום? 10 פרסאות. מעלות השחר ועד נץ החמה, 5 מילים. משקיעת חמה עד צאת הכוכבים, 5 מילים. עכשיו זה די ברור. כן, אם זה עובר בכל העולם, ב-30 מילים משך היום, אוקיי? ואז נמצא עוביו של רקיע אחד משישה ביום. אז החמישה פרסאות, לוקחים את החמישה על 30, זה אחד משישית. כאילו, אם נניח שהשמש זז באותו קצב, אז חמישה, שזה עושה בין הזמן שאנחנו מחפשים שזה נכנס ויוצא מהסומכה דרקיע בבוקר ובלילה, מוקדם בבוקר ומאוחר בלילה, היחס זה חמישה על 30, בהשוואה ליום, אחד משישה, אז כנראה האורך של הסומכה דרקיע זה 1,000 פרסאות, כי זה אחד משש. אוקיי, כך קובע הרב. עכשיו נביא 5 קושיות עליו, וכל קושייה תסתיים בטיובתא. וזה מעניין, כי בעצם רוצים לדחות, כי הם חוקים דברים שונים שהוא אמר, אבל גם חוקים על הספרה, גם חוקים על המסורת שלו. אוקיי, אז מיטיבי. קושייה הראשונה. רבי יהודה אומר, וכאן שמתי טבלה של השעות של רבא, בשעות של רבי יהודה. עוביו של רקיע 1 מ-10 ביום, אוקיי? רבי יהודה אומר שזה לא 1 מ-6, אלא 1 מ-10. לפי הגמרא, איך שאני אסביר, איך שהרבה מהמפרשים הסבירו, זה לא בדיוק 1 על 10, זה 1 על 8, אוקיי? יש קצת קושי כאן, למרות שראינו בעבר שלפעמים הם שמים מספרים עגולים, אולי בגלל זה, אבל מאוד קשה. יש כאלה שאיכשהו הסבירו גם שזה יכול להיות 1 מ-10. אני אסביר את זה שזה 1 מ-8 ולא 1 מ-10, כי זה יותר פשוט להבין לדעתי. אז ככה, מה כתוב? אבל אז יש קצת קושי, כי באמת כתוב 1 מ-10 ובאמת כוונה 1 מ-8. אבל בואו נראה. תדע, שר כמה מהלך אדם בינוני ביום? 10 פרסאות. Okay, בינתיים הוא מסכים. 10 פרסאות, שזה שוב 40 מילים. ומעלות השחר עד הנץ החמה 4 מילים, אוקיי? אז כאן זה שונה, זה לא 5, זה 4. אם זה 4, ומשקיעת החמה עד צאת הכוכבים 4, כן, אנחנו רוצים לראות היחס בין זה לבין מה שיש ביום. אז יש לנו 4 בזמן שאנחנו מחפשים, ואם כן, כמה נשארו ליום? 32 ולא 30. כי אם זה 4 ו-4, אנחנו צריכים להגיע ל-40 מילים. וזה 32 משך היום, אז 4 על 32, יוצא 1 מ-8. נמצא את עוביו של רקיע 1 מ-10, אז שוב זה אמור להיות 1 מ-8 ביום. אוקיי? טיובתא. אז קודם הם מקשים על היחס שלו, כן? היחס שיש לו בין העולם לרקיע לעולם, לסומכה דרקיע לעולם, ואומרים, אתה לא צודק, זה 1 מ-8 ולא 1 מ-6. טיובתא דרבא טיובתא, זה באמת קושי. עכשיו רוצים להגיד, האם זה גם קושי על אולה? אז כן, וטיובתא דאולה טיובתא, זה גם לא רק קושי על רבא, זה גם קושי על אולה, כי מה אולה הסביר לנו בדף הקודם? כשהוא רצה להגיע למספרים, שזה 15 מיל ליום, זה גם חולק עליו, כי אז זה אמור להיות 16 מיל, סליחה, בחצי יום. זה אמור להיות 16 מיל בחצי יום, ו-4 ו-4 לפני, ולא 5 ו-5 לפני. אז זה קושי גם לרבא וגם לאולה. עכשיו הם אומרים, למה תאווה טיובתא דרבי יוחנן? אם זה גם מקשה לרבי יוחנן, מה רבי יוחנן אמר? רבי יוחנן אמר שיש 10 פרסאות ביום, שזה 40 מיל, ומשם לקח רבא את דבריו ואמר, כן, אם זוכרים, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, 10 שורות למעלה, כמה מלך אדם בינוני ביום? 10 פרסאות, כן, ואז בא רבא והסביר שמעלות השחר הנצח חמה 5 מילים, משקיעת חמה וזה, אז השאלה, האם רבי יוחנן גם מתכוון לזה, או האם רב הבין אותו בצורה לא נכונה? אז אומרים, האם זה גם מקשה לרבי יוחנן? אז אמר לך, לא, הוא יכול להגיד. אמר לך, אנא ביממה, הוא דאמרי. ואני רק דיברתי על היום.
ורבננו דקטל, כאילו רבה ואולה לא הבינו את מה שאמרתי בצורה נכונה. איך הם טעו? דקחש ונדקדמה וחשוכה. כשהם הגיעו למספרים שלהם, הם חשבו, אוקיי, וכאן יש פרשניות שונות, אבל הם חשבו על, כשהם אמרו 5 שעות, מעלות השחר הנצח חמה ומשקיעה עד צאת הכוכבים, הם התכוונו בעצם שיש אנשים שמקדימים אפילו לפני עלות השחר, או מאחרים יותר. גם אם שימו לב, היחס זה לא בדיוק הגיוני מבחינת המספרים של היום. ובעצם הוא טוען שהם הוסיפו עוד שעה, כי יש אנשים שמקדימים ומאחרים, ובעצם אני באמת חשבתי שזה רק 4 שעות בין עלות השחר ונצח חמה. אז זה לא קושי דווקא על רבי יוחנן, אפשר להסביר כי בעיקרון הוא רק אמר שיש 40 מיל ביום, אבל לא דיבר על מתי, כן, כמה מהם יוצאים בפני וכמה מהם יוצאים בתוך. כן? אז הוא בעצם, איך שאני מבינה, הוא בעצם מסביר שאפשר להסביר 32, 4, כן, 4 שעות, והם דיברו על 5 שעות בין נצח חמה לזה, כי הם דיברו על עוד שעה נוספת, כאילו הם חשבו שיש עוד שעה נוספת שאנשים בעצם מקדימים או מאחרים. אוקיי? טוב. למצב התיובתא דרבי חנינא. אולי זה קושי לרבי חנינא. מי זה רבי חנינא? אתמול, מה הסברנו? שבעצם כשהוא ניסה להגיד איך אנחנו יודעים שעושים מעלות השחר עד נצח חמה, הוכחה מלוט, כן? כי ויעיצו המלאכים, הם מיירו, יצאו מוקדם בבוקר והגיעו עד סוער בנצח חמה, ואז מה אמרו? רבי חנינא אמר, אני הייתי שם ומדדתי, וזה 5 מילים, זה, כן, בין אחד לשני. אז עכשיו, אז כנראה זה קושי, כי אם נגיד שהם הרחו מעלות השחר עד נצח חמה, והרחו 5 מילים, זה קושי למה שרבי חנינא, כן, אנחנו עכשיו אומרים שזה רק 4 בטווח הזמן הזה, ורבי חנינא אמר שהם עשו 5. אז אומרים, לא, ויעיצו שנה, לא, תזכרו, זה מה שאמרתי אתם, כן, הם מיירו אותם, הוא רץ, כן? סדום היה אמור להיחרב, הם רצו. ולכן הוא פשוט בא וקבע כמה המרחק. אבל זה שהם חצו את המרחק הזה בין עלות השחר לנצח חמה, זה בגלל שהם רצו. אבל אם מישהו הולך בקצב רגיל, הוא לא יכול להספיק כזה כמות, ואז זה בדיוק תואם את מה שאמרנו, 4 מילים ולא 5 מילים. אוקיי? אז לכן, זה היה הקושי הראשון. ניסינו להגיד האם זה מקשה גם על אחרים, אמרנו כן מקשה גם על אולה, אבל לא על רבי יוחנן ולא על רבי חנין. עכשיו עוברים לקושי השני, אז הקושי הזה היה בעיה ביחס. עכשיו יהיו לנו 3 קושיות על המספר 6,000 שהעולם 6,000 פרסאות, אוקיי? אז בואו נראה האם זה באמת נכון. אז ככה, תשמע. מצרים, עכשיו נגיע למספרים הולכים, הרבה יותר גדולים, אוקיי? כאן רואים, כן, שהיה ויכוח עצום, כאילו, לא שהם קרובים, אלא, אחד, כן, הוא אומר 6,000 פרסאות, והם אומרים מיליונים או משהו כזה, אוקיי? אז יש בעצם מקורות שאומרים שהוא טעה לגמרי, וכאן זה מעניין, כי זה היה לא מסורת, והם אומרים, המסורת שלך כנראה לא נכון, אוקיי? לא נכונה, אז תשמע. מצרים היה 400 פרסה על 400 פרסה, אוקיי? מצרים 400 על 400, אוקיי? ומצרים 1.60 בקוש, ומצרים זה 1.60 כלפי קוש, וקוש 1.60 בעולם, אוקיי? כאן זה קצת, אפשר להגיד קצת, כן, מדברים בגוזמה זה די ברור, כן? מנסים להגיד, מצרים היה כוח מאוד גדול, וזה היה כוח כלפי קוש, רק 5.60. קוש היה כל כך גדול, שזה 5.60 לכל העולם. עכשיו, כן, הם ממשיכים הלאה למרות שהשאר כבר לא חשוב לנו, ועולם 5.60 בגן עדן. בגן. וגן 5.60 בעדן, ועדן 5.60 בגהנום. הנה, רואים, כן, היחס של הגן לעדן, היחס של עדן לגהנום, כן, בסופו של דבר גהנום זה הכי הכי גדול, נמצא כל העולם כולו ככיסוי כתרה לגהנום. אומרים שכל העולם זה טיפה, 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 כלפי הגודל של גהנום. אוקיי, אולי זה דרך קצת להפחיד אנשים, אני לא יודעת, אבל כן, דבר מוזר. עכשיו, מה יוצא מכל זה? אם נעשה את החישוב,
400, כפול 400, שמתי את כל זה בדף, אוקיי? 400 כפול 400, כפול 60 כפול 60, כי אנחנו רוצים להגיע לגודל העולם, ומצרים 560 מקוש, קוש 560, כן, ומכל העולם. אז בעצם עושים את המספרים האלו, אם מדברים על שטח, עושים את זה ככה, אם מדברים על ההיקף, אז עושים את זה בלי ה... 400 כפול 400, כן, מורידים אחד מ-400, ואנחנו מדברים רק על, על האורך או משהו כזה, אבל בכל אופן, אם נעשה את זה גם עם ה-400 וגם בלי, נגיע למספרים הרבה יותר גדול מ-6,000, אוקיי, אני הגעתי ל-576 מיליון פרסאות, אוקיי, זה הרבה בהשוואה ל-6,000. אז אומרים, כנראה אתה טועה, כן, וזה נראה לי 144 מיליון או משהו, אם מורידים את ה-400 הראשונים, ומדברים רק על ה, כן, בלי השטח. אוקיי? טוב. תשמע, מקור הבא, שגם מראה. כאן זה מתחיל להיות, זה לא היה כל כך קשה, מתחיל להיות הרבה יותר קשה להבין את השלב הבא בגמרא. תשמע, דתנא דבאליהו, וצריכים להבין שהיה להם תפיסה קצת אחרת של העולם מאשר אנחנו, כי מאוד קשה להבין את הדברים. תתן את באליהו, רבי נתן אומר, כל היישוב כולו תחת כוכב אחד יושב. Okay? כל העולם מתחת לכוכב אחד, okay? מה זה אומר? תדע, שהרי אדם נותן עינו בכוכב אחד, הולך למזרח, עומד כנגדו לארבע רוחות העולם, עומד כנגדו, סליחה, קראתי לא נכון, נקרא את זה שוב. אדם נותן עינו בכוכב אחד, הולך למזרח, עומד כנגדו לארבע רוחות העולם, עומד כנגדו, איפה שעומדים, הכוכב בדיוק באותו מקום, איפה שעומדים בעולם, כן? רואים את אותו כוכב, וזה באותו מקום. מכלל, מה זה מלמד? אוקיי, זה החשוב לענייננו. וכל היישוב כולו תחת כוכב אחד יושב. בעצם כל כוכב, בעצם לוקח את השטח של כל העולם בעצם, או משהו מהסוס. קשה לי קצת להסביר. ואז צריכים להגיד, ככה מפרשים, כי מה זה אומר בעצם? שבעצם כל כוכב, בוא נגיד שהעולם זה 6,000 פרסאות, בוא נגיד, לא משנה מה הגודל של העולם. כל כוכב תופס את העולם השלם. עכשיו יש עוד כוכב ליד הכוכב הזה. זה גם תופס עולם שלם, וגם עוד כוכב, ומניחו שבעצם אם נמדוד את העולם, צריכים למדוד לפי הכוכבים. וכל כוכב תופס את כל העולם, ואז בעצם יש לנו, אם נגיד, שזה בוא נגיד, אפילו תחת כוכב אחד זה 1,000 פרסאות, אבל צריכים להכפיל את זה בכל מספר של כל הכוכבים. ואם כן, אנחנו מגיעים למסקנה שהעולם הרבה יותר גדול מ-6,000 פרסאות. כי זה הדרך הכי טובה שאני יכולה להסביר את זה. זה מאוד קשה כי זה קשור, כן, אנחנו מבינים שבעצם יש חלל בינינו לבין ה... זה לא מעיד על גודל העולם, כאילו הכוכבים עצמם, אבל כך הייתה להם איזושהי תפיסה. אוקיי, נמשיך. יש הערה מאוד יפה בקורן של השטיינזלץ, שהם מדברים על כך ש... כל החלק הזה, אפילו הגאונים אמרו שאין ללמוד דברים מכאן, ושהם הבינו שבכלל בעולם של הקונסטלציות והכוכבים ומזלות, היו תפיסות שונות בחזל, נראה את זה גם היום, ולא, כן, ברור שרבה יש לו תפיסה אחת, וכן, ולא חייבים לקבל את זה להלכה, כאילו זה לא עניין הלכתי, ואפשר לחלוק על זה, וכשהמדע בא במגע ומתנגש עם זה, זה בסדר, כאילו, וצריך להבין את הדברים על הרקע הזה, כי אחרת זה מאוד קשה. תשמע, עכשיו אנחנו מדברים על המזלות. עגלה בצפון, או יש כאלה שקוראים את זה עגלה בצפון, ועקרב בדרום, וכל היישוב כולו אינו יושב אלא בין עגלה לעקרב. אוקיי? בעצם, אחד בצפון, אחד בדרום, כל החלק המיושב בעולם, עכשיו הם מדברים שיש חלק מיושב וחלק לא מיושב. וחלק המיושב כולו תחת, המזלות האלו, כל אחד מצד אחד, מצד אחר. וכל יישוב כולו אינו אלא שעה אחת ביום. כי עכשיו התפיסה שלהם, שהשמש עובר על העולם שלנו המיושב, לשעה אחת ביום. מתי? כשהשמש במרכז השמיים. כמו שאנחנו ראינו בתחילת המסכת, כן? אז בואו תראו, שאין החמה נכנסת ליישוב אלא שעה אחת ביום, תדע איך יודעים שבחמש חמה במזרח. ובשבע חמה במערב, זוכרים את זה כשדיברנו על השעות של ביאור חמץ, כן, וכל העניינים, אז דיברנו על כמה אנשים טועים גם, אז החמה במערב, חצי שעה, חצי שש וחצי שבע, חמה עומדת בראש כל אדם, זה השעה שהחמה עומדת בראש כל אחד, ואז לכן השמש מעל העולם
בעצם מה היחס? 1/12 ביום, רק שעה אחת ביום. אז אם כן, מה אנחנו מניחים? ששאר שעות היום, השמש על החלקים הלא מיושבים בעולם. אם כן, יש לנו כמה, ואנחנו מדברים עכשיו על גודל העולם, כן? בכלל, אז זה 12, כן? כפול 12 מהעולם המיושב שאנחנו מכירים, וזה בהחלט הרבה יותר גדול מ-6,000. ולכן תיובתא. אוקיי, קושי אחרון. תשמע, דאמר רבי יוחנן בן זכאי, מה תשובה ישיבתו בת קול לאותו רשע בשעה שאמר אלל במתי אב, אדמה לעליון? זה פסוק מישעיהו שמדבר על נבוכדנצר, שהוא אמר, הנה אני הכי גדול, אני אגיע עד השמיים. כן, מקשרים בינו לבין מי? לבין מי שבנה מגדל בבל, שמייחסים את זה לנמרוד. כן, ואומרים, יצתה בת קול ואמרה לו, רשע בן רשע, בן בנו של נמרוד רשע. הגמרא מייחסת אותו לנמרוד, אוקיי? שהוא היה בן בנו, הוא לא היה בן בנו, זה לא יכול להיות. אבל הם מניחים שוב ששני אנשים ניסו לעשות אותו דבר, מגדל בבל, כן, זה היה כדי להגיע עד הקדוש ברוך הוא. גם נבוכדנצר כנראה אמר, כפי שאנחנו רואים בישעיהו, שהוא רצה לדמות לאל. שימריד את כל העולם, אז נמרוד הרשע מעשה, ימריד את כל העולם כולו עליי במלכותו. עכשיו, גם ניסה להגיע מגדל בבל, אז בואו נראה. כמה שנותיו של אדם? 70 שנה. אז כאן התגובה לנבוכדנצר של הקדוש ברוך הוא זה ככה, אתה ניסית להגיע אליי. אין סיכוי שתגיע אליי. למה? ובואו נראה. ומכאן נראה שברור עכשיו, או שמדברים על העולם, יש כאלה שאומרים, אבל יותר ברור להגיד, אנחנו נדבר עכשיו על השלבים ברקיע, איך להגיע לתוך הרקיע. ובעצם אנחנו נראה כמה זמן לוקח אדם להגיע לתוך הרקיע, ונראה שזה בלתי אפשרי לבן אדם בחיים שלו, ואם כן ברור שזה יותר מ-1,000 פרסאות, כי 1,000 פרסאות אדם כן יכול להגיע לשם. אז ככה, בואו נראה. כמה שנותיו של אדם? 70 שנה. כזה, שזה חיים סטנדרטיים של בני אדם בימיהם, ואם בגבורות 80 שנה, אם הם הכי חזקים, אז אולי יחיו 80 שנה. שנאמר, איך אנחנו יודעים את זה, כן? לא מסתכלים במציאות, אלא בפסוקים, כתוב כך בתהילים, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, כן? בן אדם סטנדרטי חי 70 עד 80 שנה. מן הארץ עד לרקיע מעלה 500 שנה, כן? להגיע מהארץ עד הרקיע 500 שנה. ועוביו של רקיע, כן, אז הוא צריך, כן, להגיע לתוך עוביו של רקיע. זה מהלך 500 שנה, אז אנחנו כבר רואים, זה לא יכול להיות 1,000 פרסאות, כי זה ייקח בן אדם 500 שנה להגיע. ובין כל רקיע לרקיע, היו 7 רקיעים. להגיע מכל רקיע לרקיע, מהלך 500 שנה. וכן בין כל רקיע ורקיע, גם בין הרקיעים יש. אז אין סיכוי שתגיע אליי, אז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אחר שאול תורד אל ירקתי ברוך. אתה יורד למטה, כאילו אתה מנסה להגיע למעלה, אין סיכוי, אתה יורד למטה. הנה תיובתא, כי שוב זה אומר ברור שזה לא 1,000 פרסאות. אוקיי, סיימנו את הנושא הזה, הקושיות נגד רבה, אבל לא סיימנו בדיוק את הנושא, אם אנחנו כבר על המזלות, אז ממשיכים קצת לדבר על תפיסות עולם שונות של חכמי ישראל וחכמי אומות העולם. תנו רבנן, וגם לא ברור בדיוק איך להבין את זה, אני כבר אומר, יש המון המון דעות שונות. חכמי ישראל אומרים, גלגל קבוע ומזלות חוזרים. וחכמי אומות העולם אומרים, גלגל חוזר ומזלות קפואים. האם המזלות, okay, שוב, מה בדיוק המזלות? יש גם שאלה, אם אנחנו מדברים על סתם כוכבים, או הכוכבים של המזלות שמוכרים לנו כמזלות, כן, יש לנו גלגל מזלות במסורת שלנו, וחכמי ישראל אומרים, שעל גלגל קבוע והמזלות מסתובבות במקומם בתוך הגלגל, אוקיי? וחכמי אומות העולם אומרים ההפך, המזלות קפואים בתוך הגלגל והגלגל עצמו מסתובב. אז אמר רבי, תשובה לדבריהם, אוקיי? אני אגיד למה הם לא צודקים. מעולם לא מצינו עגלה בדרום ועקרב בצפון, בגלל שתמיד כל אחד באותו מקום, כן? הוא בצפון, הוא בדרום, אנחנו יודעים שכנראה הם מסתובבים במקומם, והגלגל לא מסתובב, אם הגלגל היה מסתובב, הרי הצפון היה הופך, כן, מה שבצפון היה הופך להיות בדרום. אבל מה תקיף לרב אחר בר יעקב, והנה רואים שהיו להם תפיסות שונות איך להבין את הדברים האלו. ודילמה קיבוצינה דרי חיה, אינה מקצינורה דדשה. אולי זה כמו הרי חיים, שיש משהו שקבוע באמצע, כמו ציר, כן, שגורם לגלגל להסתובב. אוקיי? וגם בקצינורה דדשה,
גם בדלת יש את הצירים, שזה קבוע וזה מסתובב, אוקיי? יש כמה פרשניות שונות איך להבין, יש כאלה שאומרים שאם תהפכו אותם, רש"י מסביר ככה, אם תשימו את הדלת קבוע, אפשר לסובב את הציר, וגם אותו דבר בריחיים, ואז זה בעצם אומר, אפשר להסתכל בזה בשני כיוונים, כאילו אפשר לסובב חלק אחד, והשני יהיה קבוע ואפשר להפוך, שוב, לא בדיוק ברור לאן הם חותכים כאן, או פשוט נגיד, שאם נגיד שאנחנו צודקים, והמזלות, כן, סליחה, שחכמי אמות העולם יכולים להיות צודקים, שגלגל חוזר המזלות קבועים, שבעצם הגלגל, אפשר בעצם להגיד שהגלגל חוזר, אבל המזלות נשארים באותו מקום, כמו הציר של הדלת. זה לדעתי הדרך היותר פשוטה להבין. לא כפי רש"י, אלא שבעצם הגלגל יכול להסתובב, אבל המזלות יכולים להישאר בצד איפה שהם היו, אפילו אם הגלגל מסתובב. אוקיי, שוב, זה קצת קשה להבין בדיוק טכנית מה, על מה הם אומרים כאן. אוקיי, עכשיו עוברים לדבר על איך דברים שאנחנו רואים, כמו שינוי העונות, קורה. חכמי ישראל אומרים, ביום חמה מהלכת למטה מן הרקיע, ובלילה למעלה מן הרקיע. אוקיי, ביום, כי ראינו את זה גם בסוגיה אחרת, ביום השמש מהלך למטה מן הרקיע, ובלילה זה למעלה מן הרקיע. וחכמי אומות העולם אומרים, ביום חמה מהלכת למטה מן הרקיע, ובלילה למטה מן הרקיע, למטה מן הרקיע, ובלילה, סליחה, ביום חמה מהלכת למטה מן הרקיע, ובלילה למטה מן הרקיע. כן, זה אותו דבר, זה מוזר. לא, סליחה, אמרתי את זה לא נכון. ידעתי שאני קוראת לא נכון. ביום החמה למטה מן הרקיע, ובלילה למטה מן הקרקע. אוקיי, פשוט קראתי את זה לא נכון. ואוקיי, אז שוב, למה הביאו את זה כאן? כי זה עוד דבר שאנחנו חוקים בין אומות העולם לבינינו, לאיך העולם קורה. כאילו, איך הדברים קורים בעולם. עוד לא הגענו לעונות, נגיע עוד מעט. אמר רבי, ונראים דבריהם מדברנו, כן, שוב, בדיוק אותו מבנה, רבי בא ומנסה לצדד אצלנו, שביום מעיינות צוננים ובלילה רותחים, ולכן ברור שהשמש למטה מן הקרקע ביום, השמש, אנחנו אומרים, חמה מהלכת למטה מן הרקיע, כן, ביום, ולכן ביום המעיינות צוננים, כי זה למטה מן הרקיע, בלילה זה למטה, למעלה מן הרקיע, וזה מחמם את המים. אוקיי, כך הוא אומר. סליחה, לא, לכן טעיתי. סליחה, אני שוב התבלבלתי, אני אחזור. דווקא דבריהם נכונים יותר, אוקיי? הפעם רבי אומר הפוך, הדברים שלהם צודקים, כי הם דווקא אומרים שזה למטה מן הקרקע, וזה מחמם את הקרקע בלילה, לכן דווקא בלילה המים שלנו רותחים, וביום זה יותר קר, וזה בגלל השמש למעלה ביום ולמטה מן למטה מן הרקיע, אבל זה למטה מן הקרקע בלילה ולכן זה מחמם את המעיינות. תניא, רבי נתן אומר, בימות החמה החמה מהלכת בגובה של רקיע. עכשיו הם אומרים השמש נמצא במקום אחר בעונות השונות וזה מסביר את העונות. אז ככה, בימות החמה מהלכת בגובה של רקיע, לפיכך כל העולם כולו רותח ומעיינות צוננים, בגלל שזה בגובה, כן? אז העולם רותח, כי זה מגיע לעולם, אבל מה שמתחת זה רחוק משם, אז זה צוננים. בימות הגשמים חמה מהלכת בשיפולי רקיע, זה יותר נמוך. ולפיכך, כל העולם כולו צונן, כי זה רחוק מהעולם, אבל קרוב למעיינות, המעיינות רותחים. ומשם הם מניחים, בגלל שהמים רותחים, זה מה שמביא את הגשמים, כי זה בימות הגשמים. תנו רבנה, בארבעה שבילים חמה מהלכת. ניסן אייר וסיבה מהלכת בהרים כדי לפשר את השלגים. תמוז אב ואלול מהלכת ביישוב כדי לבשל את הפירות. כאן הם מנסים לראות, אני חושבת, אני רואה את המקור הזה כדרך להראות איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הדברים, כדי שזה יתאים לצרכים שלנו. צריכים לפשר את השלגים, אז זה ככה, כן? כשזה צריכים שהפירות יתבשלו בקיץ, אז המהלכת ביישוב כדי לעזור לבישול לפירות להתבשל. תשרי מר חשבן בכסלב מהלכת בימים כדי לייבש את הנערות ובכך ליצור גשמים, וטבת שבט ואדר מהלכת במדבר שלא ייבש את הזרעים, כי זה הזמן שהכל נזרע וצריך לצמוח. אוקיי, סיימנו את החלק המסובך הזה, עכשיו עוברים חזרה למשנה, ואנחנו צריכים להבין את הדעה די מוזרה שבמשנה היה כתוב שרבי אליעזר אומר, מהסקופת העזרה ולחוץ,
מישהו נחשב בדרך רחוקה, איך יכול להיות? ואף אגב דמצא עייל, מה? אפילו שהוא יכול להיכנס לעזרה, אבל הוא מחוץ, אז אומרים לו, אתה בדרך רחוקה? די מוזר. ולא אומרים לו להיקום עייל, ולא אומרים לו פשוט תיכנס, ואז לא תהיה מחוץ, ואז תהיה חייב? די מוזר. והתניה, ובואו נראה מקרה אחר, שמישהו מאוד קרוב, ואומרים לו בכל אופן, תיכנס ותעשה את הקורבן. איך? קצת שונה. יהודי הרי על שלום מר, אנוש קראת. דברי רבי אליעזר. הרי אומרים לו, תמור, אם לא, תהיה חייב קראת, למרות, כן? הוא נמצא כאן, הוא פשוט צריך לעשות ברית מילה, ואומרים לו, אם לא תעשה, אז אשמתך. אז למה מי שעומד מחוץ לעזרה, לא אומרים לו, פשוט תיכנס, ואז תהיה חייב. אז אמר רבי, דרך רחוקה לטהור, ואין דרך רחוקה לטמא. בדיוק כמו שהתחלנו את הדף היום, הוא אומר, אל תערוך השוואה בין הערל. זה מי שטמא, יש הלכות אחרות, אתה צריך להיטהר ולטפל בעצמך, כאן זה לא בדיוק טמא וטהור, אבל זה ערל ומר. אבל, מי שדרך רחוקה, זה פטור לדרך רחוקה, אל תערוך השוואה בין שני הדברים. רבא אומר תירוץ אחר. תנאי היא, דווקא כתוב יהודי ערל, שלום על אנוש קרא את דברי רבי אליעזר, ושימו לב, זה דברי רבי אליעזר בעצמו אומר את זה, זה הבעיה. אז אומרים, אל דאגה, יש מחלוקת במה אמר רבי אליעזר. ואיך אני יודע מזה? אני אביא שני פירושים של רבי אליעזר, זה קצת מוזר, כי אף אחד לא תואם את השיטה הזאת. אבל אם יש שתי שיטות כאלה, אז אנחנו יכולים להניח שאולי את השיטה השלישית ברבי אליעזר, שהוא באמת אומר מן המודיעין ולחוץ, והוא מסכים עם כולם, וזה תואם את שיטתו לגבי הערר, שאומרים לו, תעשה ברית מילה. אז איך אנחנו יודעים? דתניא, רבי אליעזר אומר, נאמר ריחוק מקום בפסח, ונאמר ריחוק מקום במעשר. מה זה מעשר? צריכים להיות בתוך ירושלים, כן? אי אפשר לאכול את הפירות מחוץ לירושלים. אז, שם כתוב, כי ירחק ממך המקום, אז אפשר להמיר, כן, לפדות את הפירות. אבל אם אתה לא רחוק, אי אפשר לפדות את הפירות, אתה חייב להביא אותם. אז איפה בדיוק הגבול? כן? בדיוק, אם אתה עומד חצי מטר מחוץ לירושלים, הרי אתה לא, כן, אתה נחשב רחוק. אז בואו נראה, מה להלן חוץ לאכילתו, זה כל מי שנמצא מחוץ לירושלים, לא משנה כמה מרחק. את מחוץ לירושלים, זה תקף לגבייך. אז אף כאן חוץ לאכילתו, אז אומרים חוץ לאכילתו כאן, זה מחוץ לירושלים. כאן רואים זה לא חוץ לעזרה, זה חוץ לירושלים. רבי יוסי ורבי יהודה אומר, משום רבי אליעזר, חוץ לעשייתו, איפה שעושים את הקורבן חוץ לעזרה. אז מכאן רואים שיש פה שתי שיטות לגבי הבנת רבי אליעזר, כנראה יש שלישית. וזה איפה שאמרו שהערל חייב, כן, והוא לא פטור, אם הוא לא טיפל בזה. עכשיו אומרים, מסיימים עם זה, כמען אז להדם רבי יצחק ברב יוסף, הטמאים הלך אחר רוב העומדים בעזרה, כשאנחנו סופרים מי טמא, סופרים לפי מי שנמצא פיזית בעזרה, ולא כל היהודים שבירושלים, ולא כל היהודים שבעולם, אלא סופרים מי שבעזרה, אם רובם טמאים, אז כן יש קצת בעיה איך כולם טמאים נכנסו לעזרה, אבל בואו נתעלם מזה כרגע. אז הולכים לפי עומדים בעזרה, אז כפי מי זה הולך? כמען כרבי יוסי בר יהודה, שאמר משום רבי אליעזר. כנראה זה בדיוק כמו שהוא אמר, כן, שמה שאמרנו עכשיו, חוץ לעשייתו. המקום שקובע זה העזרה, גם לדרך רחוקה, גם לרובם טמאים, ואז עושים את הפסח בתומעה. והדבר הממש האחרון להיום, אמר לו רבי יוסי לפיכך, כן, זה היה במשנה, רבי יוסי אמר, לפיכך נקוד על ההי, לומר לא מפני שרחוק, כן, רחוקה לא ממש רחוקה, אלא רק מחוץ לעזרה. אז עכשיו אומרים, תניא רבי יוסי הגלילי אומר, דרך, הוא לומד את זה מדרשה אחרת, לא מהנקודה על ההי שמופיע בתורה, אלא דרך. שומע אני מהלך, כתוב, כן, שהיה בדרך רחוקה. שומע אני, וזה דווקא בא מפסוק, כן, שם כתוב, רק שנייה, זה בדרך, זה או בדרך לא היה, כן? שם לא כתוב רחוק. אם בדרך לא היה, כן, ואז הוא חייב לעשות את הפסח, אז לומדים משם שבעצם שומע אני מהלך שניים או שלושה ימים. כן, היינו חושבים, דרך רחוקה זה מהלך שניים או שלושה ימים. כשהוא אומר, הוא בדרך לא היה, מגיד שבאסקופת עזרה ולחוץ קרוי דרך. ואז הוא דורש מזה שכתוב דרך ולא כתוב רחוקה בכלל. אז אפשר ללמוד, כל מי שלא כאן בעצם, ולכן הוא בא ולא אומר שזה הנקודה על ההי, אלא שזה בא מהפסוק ובדרך לא היה, שמשם אנחנו לומדים שאפילו
טיפה רחוק חוץ מהעזרה, הוא כבר לא נמצא. אז ראינו לפחות, אם היה לנו קשה להבין את רבי אליעזר, לפחות ראינו כמה שיטות שונות, שאולי זה לא בדיוק השיטה שלו. יש אפשרות שאולי הוא אמר גם מחוץ לירושלים, או אפילו מן המודיעים ולחוץ, אולי הוא אפילו מסכים עם הדעה שראינו מקודם. ובזה סיימנו, ונתראה מחר, נתחיל משנה חדשה, קווה יותר פשוטה.